איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים.